עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל בחסות בנק הפועלים. מהיום פותחים חשבון בבנק הפועלים תוך כשבע דקות ישירות מהנייד. פועלים איתכם בכל החלטה. בכפוף לתנאי הבנק ואישורו ולתנאי השימוש באפליקציה, מותנה בבקרת הבנק לפתיחת החשבון. עדי מאירי, הפליליסטית. היי לכם, כאן עדי מאירי, בעוד פרק של הפליליסטית מבית עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל. והיום בפרק אני הולכת לספר לכם סיפור יוצא דופן, הייתי מגדירה אותו אפילו כסיפור הזוי, אחד ההזויים שאני נתקלתי בהם, שבו יכול מאוד להיות שבית המשפט הרשיע את האיש הלא נכון, ובמרכז הסיפור שלנו שני תאומים זהים, שנראים בדיוק אותו הדבר, בני 24 מחדרה, מורל ואוראל סוויסה, והסיפור הוא שלפני 5 שנים, נעצר נהג בחשד שנהג בשכרות ותחת השפעת סמים, לא היו עליו רישיונות או תיעוד מזהה, והוא הזדהה בעל פה כמורל סוויסה, ומסר את תעודת הזהות של מורל סוויסה. הוא סירב לעשות בזמן העיכוב של השוטר בדיקת שכרות וסמים, ותוך כדי הבדיקה הוא גם נמלט, הסתתר מאחורי פחים שם באזור, ואחד השוטרים מצא אותו מסתתר מאחורי הפחים, כשהוא שומע אותו, אומר בטלפון, תביאו לי בגדים להחלפה, שזה אומר בשפה הפלילית, שהוא מתכוון לטשטש את הזהות שלו, לזרוק את הבגדים וללבוש בגדים אחרים, כדי שלא יזהו אותו. אחרי כמה זמן הוגש נגד מורל סוויסה כתב אישום, באשמת נהיגה בשכרות, נהיגה בקלות דעת, וכאן אני רוצה בנקודה הזאת לצרף לשיחה את עורך הדין נחמי פיינבלט, מעורכי הדין הפליליים הבולטים ביותר בתחום התעבורה, בעבר גם היה תובע משטרתי, שמייצג את מורל. שלום לך נחמי. שלום, בוקר טוב. עוד לפני הכתב אישום, מורל נעצר, לפחות לפי ההחלטות ולפי הדוחות ולפי בית המשפט, מורל נעצר בחשד שהוא נהג בשכרות, מה קורה במעמד המעצר? מה שקורה... אותו נהג שאת כרגע מכנה אותו מוראל, נעצר, ואומר, אין לי שום תעודת זהות, שום רישיון נהיגה, שום מסמך לזהה, אבל תדעו לכם שקוראים לי מוראל סוויסה, תדעו לכם שזאת התעודת זהות שלי, זה מספרה, והוא מקריא מספר בעל פה, ואז השוטר אומר לעצמו, כן, אני מכיר את אותו מוראל, יש לו אח תאום זה, כבר נתקלתי בו בעבר, ואותו אדם שהזדהה אותו נהג, פתאום נמלט מידיו של השוטר, ומתחיל לרוץ. שוטר נוסף שהיה רודף אחריו, ובסופו של דבר מגיע לדרך אין מוצא, ושומע מאחורי פחי הזבל את אותו נהג, אומר, תביאו לי, בטלפון הוא אומר את זה, תביאו לי בגדים להחלפה. וככה הוא תופס אותו והולכים, וכאילו הבריחה והאמירה הזאת, תביאו לי בגדים להחלפה, והבריחה לא... מעלות נורות עזרה בפני אותם שוטרים, שכאמור אחד מהם יודע בוודאות שיש עוד אדם עם זהות זהה לאותו נהג שמתייצא כמורל. הם מעבירים אותו לתחנת המשטרה, מבקשים ממנו לעשות בדיקת שכרות, והוא מסרב, הוא חותם על איזה מסמך שהוא מסרב עם האות א'. זאת אומרת אורל. אורל. בזמן שבכלל הוא מוסר פרטים שהוא מורל. נכון. לאחר המסמכים הנוספים שמחתימים אותו, חקירות וכן הלאה, שם הוא כבר מתקן, הוא מבין את הטעות שהוא עשה, והוא חותם כמורל. אבל כנראה שאין פשע מושלם, וגם הדבר הספונטני של חתימה, הוא נפל בזה, וחתם כאורל בהתחלה. ולאחר מכן הם מביאים אותו לחוקר מקצועי, יש חוקר שנקרא בוחן, כי זה עבירת תנועה בסופו של דבר. והם לא מספרים לו בכלל שיש לנהג הזה אח תאום זהה. הוא אומר, אני לא יודע, הוא אומר את זה בבית המשפט, לא ידעתי בכלל. ואז מוגש כתב אישום נגד מוראל. והוא לא מבין על מה ולמה. האמת שעלו לו החשדות, כי כפי ש... רגע, מה זאת אומרת לא מבין על מה ולמה? מה הוא טוען? הוא טוען שהוא בכלל לא היה במקום הזה, אכן יש לו אח תאום זה, והוא יודע שבעבר היו ביניהם התחזויות כאלה ואחרות, זאת אומרת, החשד בהחלט עולה לו שאחיו הוא זה ש... ביצע את העבירה, או בני משפחה אחר דומה, אבל ככל הנראה רוב החשדות שלו, 99% בליבו, הוא אומר זה אחי התאום. זאת אומרת, הוא אומר, אחי נהג, ואחי מסר פרטים, את הפרטים שלי, והגישו נגדי כתב אישום כשאני בכלל לא נהגתי ולא עשיתי את זה. נכון, אבל אז הוא אומר, תשמעו, אני לא יבוא וישים, זה מאוד קשה להעמיד בן משפחה במצב כזה, נניח שיש לי מישהו בן שעשה איזו עבירה והפיל את זה על האבא. אז האבא שואל את עצמו מה לעשות,
להגיד שהבן שלי עשה את זה, אז אני מאבד את בני, או לשתוק ושהמשטרה תחקור, ומה שתמצא, תמצא. הוא מוצא לנכון לא לשתף פעולה עם המשטרה מורל. הוא אומר, מה שהם יחקרו את חקר האמת, אם יגיעו למסקנה, כמו שצריך להגיע מהראיות, שזה לא אני, אז יזקו אותי, ואז לפחות אני לא יפיל במרכאות את אחי. זה מאוד קשה, קשר דם, לבוא ולדרוש מהדם, לשים את בן משפחתו השם. קשר דם, איך היחסים ביניהם בכלל? היחסים הם מאוד מורכבים, זאת אומרת, זה אחים תאומים זהים על כל המשתמע, והם ניצלו, לא נעים לומר את ההתחזות הזאת, גם בילדות ובמבחנים וביציאה עם חברות ועם חברים, ונהנו מזה, מהדבר הזה. תן לי סיפור אחד, למשל, של התחזות שהם התחזו, שככה מאוד מאפיין אותם. תראי, במהלך המשפט, אני הגשתי את האירור בשם מורל, אני לא הייתי נוכח במשפט שהיה בית משפט לתעבורה, אבל כשקראתי את המסמכים, קראתי שהמשטרה אומרת שהם כבר התחזו מספר פעמים זה לזה, כשתפסו אותם על רקע פלילי, סמי עברייני, הם באו ורבו עם מישהו, אימו, אז תמיד הם ניסו להגיד שזה האח השני, לבלבל את המערכת. אבל אני חושב שהמערכת לא צריכה להניש אנשים שמבלבלים אותה, היא צריכה למצוא את האדם האמיתי. אז רגע, אז אנחנו הגענו למשפט, מתנהל משפט, ולאורך כל המשפט אתה אומר, מורל, כן. שהוא הוגש נגדו כתב אישום, אבל הוא לך בעצם אומר, שזה כנראה אח שלו, לא כנראה, זה אח כן. שלו נהג והפליל אותו ולא הוא, הוא לא אומר את זה לבית המשפט, למה? נכון. הוא סומך על מערכת המשפט שהיא צריכה להוכיח, המדינה צריכה להוכיח, מעל לכל ספק סביר, שהוא ביצע את העבירה. ולכן הוא אומר, אני לא אקריב את אחי, אני פשוט אתן להם לראות שהם לא מצליחים להוכיח, כי אני הרי לא הייתי במקום, לא ייתכן שבמדינת ישראל יורשע אדם חף מפשע, ככה הוא חושב לנכון. ולכן הוא לא אומר שזה אחי, הוא אומר, פשוט זה לא אני, בואו תעשו את עבודתכם. ובאמת בית המשפט מתקשה מאוד להראות שמורל נהג, כי כאמור כל הנתונים מצביעים על כך שהוא לא היה, אפילו שיחת טלפון, אותה שיחת טלפון שדיברנו עליה שהוא מבקש אותו נהג, תביאו לי בגדים, יצא מטלפון של אוראל, זה הוכח במהלך המשפט. ולכן הוא היה ברור לו שהוא יזכה. אבל להערכתי, ואני אומר, מאוד לא נעים לי לומר את זה, כי זה ממש לא צריך להיות שיקול של בית משפט, אבל הוא די יעניש אותו על כך שכבר הם מנצלים את ההתחזות הזאת לאורך זמן, וזה עלה במהלך המשפט, אז הוא אומר, בעיה שלך, אתה לא אומר מי זה, אז נפיל את זה עליך. ככה אני ככה מרגיש שפסק הדין הזה, כי מה פסק הדין, על מה הוא מבוסס בעצם? פסק הדין מבוסס על כך שבית המשפט אמר שהיו פרטים מוכמנים שהבן אדם נתן בחקירה ביום האירוע, איך אדם אחר יכול לדעת אותם על מורל, למשל שמורל מפחד ממחתים. חקרו אחר כך את מורל בנפרד, שנה לאחר האירוע, שוב פעם, כדי לראות אם הוא היה במקום. שואלים אותו, תגיד לי, אתה מוכן לעשות בדיקת דם? הוא אומר לו, אני מפחד ממחתים. ואותו אדם שנחקר ביום האירוע, גם כן אמר שהוא פוחד ממחתים. אז בית המשפט אומר, הנה, גם מורל מפחד ממחתים, אז זה מראה שהוא הנהג. או למשל, אותו אדם שנחקר אומר, אני כבר פגשתי את השוטר, אליאס, קוראים לו אותו שוטר. מי זה אותו אדם שנחקר? הנהג. שכאור, אורל, שלוש פעמים, ובאמת מורל פגש את, שוטר אליאס שלוש פעמים, אז איך אותו נהג ידע ששלוש פעמים היה התקלות למורל? עכשיו שוב, זה נכון, הבדיקת המוכמנת הזאת היא עם אנשים זרים, אבל כשאשר יש שניים שהם באותו גרעין משפחתי וגרים ביחד, הם יודעים אחד על השני הכל, אם יש שוטר מסוים שנתקל בו מספר פעמים, אז הוא אומר את זה לאח שלו. אם היו עושים בדיקת דם, היו מגלים מבדילים ביניהם? בוודאי, בדיקת דם, טביעת אצבע. שהיא שונה? כי לפעמים בתאומים זהים זה זהה. טביעת אצבע שונה לחלוטין. אחד הסברות שהתגלו בעירור, כן. אומר הפרקליט של המדינה, המכשיר טביעת האצבע לא עבד טוב באותו יום. למה הוא לא עבד טוב? כי לאוראל אין רקע משטרתי, ולכן שהוא שם את האצבע שלו על המכשיר, לא עלה להם שום דבר במחשב, אז הם חשבו שהמכשיר מקולקל. המכשיר לא היה מקולקל, פשוט זה, הם הקלידו את האדם הלא נכון, הקלידו מוראל, תעודת זהות, כך וכך. הוא שם את האצבע, אוראל שם את האצבע שלו, אין לו עבר, ולכן... לאוראל אין עבר? נכון.
וזה מה שמטמיע, ולכן זה עוד יותר מחשיד כביכול את מוראל, כל הדברים הללו, אבל... למוראל יש עבר פלילי על מה? לא, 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 לא מכביד, באיום פעם, אבל עדיין יש לו רקורד במשטרה, ולכן שהאצבע שלו תהיה מונחת על המכשיר, ישר תעלה התמונה. ולכן אתה אומר גם שיותר נוח להפליל אותו, כי הוא כבר יש לו רישומים פליליים? בדיוק, יש דעה קדומה כזאת, וזה, שוב, זה דברים שהשופט והמערכת המשטרתית צריכה לנטרל את עצמה. למה, למה שופט אסור לו לדעת העבר הפלילי של מי שבפנים? כדי לראות אותו דף נחלק, דף נקי, כדי ששיקולים זרים לא ייכנסו בהחלטתו. ועדיין השאלה שלי שנשאלתי, למה לאורך כל התהליך הזה, מורה לא אומר שזה אח שלו? כשוב, אני חוזר ואומר, הוא מצד אחד היה במצב אמביוולנטי, מצד אחד הוא רוצה לחלץ את עצמו, מצד שני הוא לא רוצה להפליל את אחיו, כי הם נהנו מההתחזויות האלה בעבר, ואולי יש ביניהם איזה הסכם שבשתיקה, שלא מפילים אחד על השני. ואז איך המשפט הזה מסתיים? לפני חודש וקצת, מה קורה? ואז לפני חודש וקצת, אני אומר שאני קראתי את פסק הדין ממש, היה לי פעם ראשונה אחרי 20, ותק של 20 שנה במערכת המשפט כעורך דין, משבר אמון עם המערכת, ממש. למה? כי את קוראת את פסק הדין הזה, ואת רואה שהנימוקים להרשעה... הרשיעו אותו. הרשיעו אותו. הרשיעו את מוראל. הרשיעו את מוראל בית משפט לתעבורה. שטוען שהוא לא הנהג. נכון. והנימוקים, הרי אין הוכחה פוזיטיבית שהוא היה במקום, הרי אין, כאמור, לא תביעת אצבע ולא DNA ואפילו לא תעודת זהות. אבל מבחינת החוק, ברגע שבן אדם מסרב להזדהות ומסרו את הפרטים של מוראל, גמרנו, זה אוטומטית כתב אישום. לא, אדם לא סרב להזדהות. לא, הוא סרב להיבדק, סליחה. כן, ומסרו את הפרטים שלו, זה אוטומטית כתב אישום, אבל זה לא כזה אוטומטי, כי... יש מערכת מסננים בתוך התביעה, בתוך מערך החקירות. זה מגיע לתובע, והתובע אומר, תשמע, נכון, יש פה אדם שסרב, אבל אני לא בטוח שזה אדם, אין לי פה זהות ודאית, יש לי פה אדם עם אח תאום זה, המשטרה לא בדקה את זה כמו שצריך, והיום כבר אי אפשר לדעת. יש תיקים שבהחלט צריך להרים ידיים, זאת אומרת, אם המשטרה חקרה ופישלה בהתחלה, לאחר מכן לא ניתן להשיב את הגלגל לאחור, שתדעו את זה. אז אוקיי, אז מוראל מורשע, איך הוא מגיב? מוראל מורשע. טראומה מאוד מאוד קשה. מה, תתאר לי? זאת אומרת, ברור לו, הוא מגיע אליי. כבר שהוא מספר לי את הסיפור, אני... יש לי איזה משבר, אבל אמרתי, אני חייב לקרוא את פסק הדין, אולי יש דברים שהוא לא סיפר לי. לא, אבל אני רוצה שתאר לי מה, הוא בא אליך ומה, איך הוא נראה לך, איך הוא מגיב, איך הוא מדבר. עד כך הוא בא אליי. האדם חף מפשע, הוא הורשע חד משמעית. אם אתה רוצה את התיק הזה, זה תיק, אומרים עליו בתביעה שהוא מעניין. תיק שהוא מעניין, שהתביעה אומרת שתיק הוא מעניין, זה סימן שהוא בעייתי. כשהוא אמר לי את זה, התביעה אומרת שזה תיק מעניין, הבנתי שזה תיק בעייתי, ולכן אמרתי, אני לוקח את זה עליי. הוא בא אליי בצורה, במפח נפש. מצד שני, הוא גם אדם מחוספס, כפי שאמרתי, היה לו רקע מסוים, התקלות עם המשטרה, הוא לא אדם שעובד הייטק, ופעם ראשונה נתקל במערכת המשטרתית, ולכן הוא לא הגיע אליי תשוש ושבור נפש ומזדחל על הרצפה. הוא הגיע בגב זקוף, אבל הוא אמר לי, נחמי, נעשה פה עיוות דין מטורף, אני לא נהגתי. המשטרה אומרת שזה תיק מעניין, אם אתה רוצה לקחת הוא אותו. הוא אמר לך, זה אח שלי התאום, אז זה? בשיחות בינינו אנחנו מדברים פתוח, ואני יודע בוודאות שזה אורל. הוא אמר את זה? הוא אמר את זה בריש גלי. מה הוא משהו? אמר? וגם יש לי התוודות של האח. מה הוא אמר לך, מוראל? אמר לי, הכי נהג. הכי נהג, חד משמעית. הוא כועס על אח שלו? שוב, הוא לא כועס בגלל שהם חיו את זה. לא, זה כנראה לא המקרה הראשון. שהם עשו תרגילים כאלה ואחרים, גם באזרחות וגם מול המשטרה. אז הוא מבין את חוקי המשחק. אבל הוא כועס על זה שהמערכת היא לא מוציאה את האמת. מה העונש שנגזר עליו? 27 חודשי פסילה, שזה בעצם אומר לבית הרישיון לחלוטין, אדם שנפסל מעל שנה בעבירה של נהיגה תחת השפעת סמים, וסירוב לבדיקת סמים, זה נקרא נהיגה תחת השפעת סמים, מהבית הרישיון כליל, זאת אומרת, צריך לעשות אחרי 27 חודשים, גם בדיקות במכון הרפואי לבטיחות בדרכים, גם שיעורי נהיגה, גם תיאוריה, גם טסט וכן הלאה. הוא לא יראה רישיון, למעשה, אם הוא לא... ומה עוד? מאסר על תנאי? מאסר על תנאי כמובן, כנס כספי, פסילה על תנאי, עבירות נלוות, עונשים נלווים. אבל הוא לא פגע באף אחד. הוא לא פגע באף אחד. למרבה המזל. כן. מבחינת היחסים ביניהם, תתאר לי את מצב היחסים ביניהם היום, כי בכל זאת יש באוויר, ככה, בטוח יש ביניהם איזושהי אווירה של מתח. אני רואה שבמהלך העבודה שלי בתיק הזה, ובעירור שהוגש וצריכה להינתן החלטה בימים הקרובים, אוראל מאוד היה דומיננטי, זאת אומרת, הוא בא והביא לי מסמכים מהבית, ודברים שהיו דרושים לי, הוא מאוד מאוד, כאילו בא לחפר, הרגשתי שהוא בא לחפר על מעשיו. הוא זה שהיה מאוד פעיל, ומוראל היה שולח אותו להביא לי מסמכים. זאת אומרת, אוראל מרגיש אחריות. זאת אומרת, הוא באיזשהו מקום רוצה שבית המשפט יהפוך את ההחלטה וירשיע אותו.
בתת מודע אני חושב שכן, זאת אומרת, הוא אפילו אמר לי פעם אחת, אני מוכן להעביר את הכל עליי. זאת אומרת, הוא אמר לי את זה, אני מוכן שהכל יעבור עליי ולהחזיר את הגלגל אחורה. אז תכף אנחנו נחזור אליך ונשמע אותך, עורך הדין נחמי פיינבלט, בכלל, לשמוע איך היה לך לייצג את התיק ברמה האישית, ואנחנו עוד מעט נשמע גם את התאומים בעצמם שיהיו כאן, נעמת אותם עם הדברים, אבל בואו נשמע קודם חסות קצרה. בחסות בנק הפועלים. מהיום פותחים חשבון בנק תוך כשבע דקות ישירות מהנייד, באמצעות טכנולוגיית זיהוי פנים מתקדמת, מבלי לבוא לסניף ובלי לבזבז זמן. בכפוף לתנאי הבנק ואישורו ולתנאי השימוש באפליקציה, מותנה בבקרת הבנק לפתיחת החשבון. טוב, אז תאמינו או לא, התאומים הזהים איתנו, הם מוכנים לדבר, זה מפתיע, אבל הם לא מסוכסכים. מורל ואורל, שלום לכם. שלום, מורל, בואו נתחיל בזה שהם... אני רוצה לדעת ולשמוע ממך, הסיפור הזה נשמע ממש דמיוני, אתה הורשעת, קיבלת עונש, אתה נהגת ברכב? לא, אני לא נהגתי, הייתי בים באותו יום, במסיבה, היה לי גם כמה עדים שהיו איתי, שיודעים שלא נהגתי, שיודעים כאילו כביכול שהייתי איתם, לפי הבנתי, עצרו איזה מישהו שהתחזה בשם שלי, נתן תעודת זהות שלי, יש לי במשפחה שתי בני דודים שדומים לי, יש לי אח תאום זה, וזה מישהו שידע את כל הפרטים עליי. מי? נתן תעודת זהות שלי. מי זה? אני עדיין גם לא יודע. אתה חושד שזה אחיך התאום? אני אגיד לך משהו. רגע, שנייה, לפני שאני עוברת אליך, אורל, אתה חושד שזה אחיך התאום? זו אפשרות? יכול להיות, רוב הסיכויים שכן. אורל, זה אתה נהגת? אז אני אגיד לך משהו. אם דבר להצביע על מישהו, זה להצביע עליי. אני קודם כל לא אכליל את עצמי. זה העבודה של המשטרה לעשות אותה. רק מה, כשהבן אדם נעצר אותו ערב, הוא נתן תעודת זהות בעל פה. אפילו המינימום שבן אדם יציג את התעודת זהות בכרטיס או משהו שיזהה אותו, ברגע שהשוטר אמר לו, אתה בא איתי לתחנה, אחרי שהוא נתן תעודת זהות בעל פה, הבן אדם ברח. עכשיו בואי נסביר לך משהו. לא צריך להיות גאון בשביל להבין שאם בן אדם נותן תעודת זהות, הוא לא יכול לברוח, כי הרי יבואו לתפוס אותו בבית שלו, או בכל מקום אחר. והבן אדם ברח, ואחר כך שהוא נתפס, הבנתם, אחרי שתפסתם בן אדם, שיש פה בעיה של הזדהות, כי למה הבן אדם בורח אחרי שהוא נתן תעודת זהות, ובגלל אתם גם כן אומרים... ויודעים שיש לכם... יש לכם, אפילו זה אומר במשפט, יש פה בעיה של הזדהות קשה מאוד, כבר יש לנו את המעבר היסטוריה. זאת אומרת שאם יש לכם היסטוריה, איך אתם לא לקחתם מהבן אדם טביעות האצבע, שזה המינימום לעשות. אז אחר כך הם טענו שהטביעות האצבע לא עבדה. קחו בדיו, קחו DNA, קחו משהו. הרשעתם בן אדם שלא עוול בכפו. נעשה כאן עוול רציני. הבן אדם אנחנו במשך 5 שנים, לא ישנים טוב, הולכים כל פעם למשפטים בתי שאומרים לנו, מבטלים ימי עבודה, הכל זה מתנהגים אלינו כאילו אנחנו... רגע, אורל, אתה אומר שהרשיעו את אח שלך הרשעת שווא, נכון? הרשיעו אותי, אני שילמתי המון המון כסף. המון כסף, המון דיונים, המון ימי עבודה הפסדתי. אני אגיד לך גם עוד דבר. לאחר שהרשיעו אותי, אני גם הפסדתי את עבודתי. אני באמת, באמת, באמת נגרם לי עוול מאוד מאוד גדול. ואף אחד המשטרה יודעת שעשתה טעות. יודעת שעשתה בעיה של זיהוי. אז אורל, אתה אומר גם, מה שמורל אומר, שהמשטרה עשתה פה טעות, אבל רגע, המשטרה עשתה טעות, גם האח שלך, שנייה, גם האח שלך, וגם הראיות מצביעות על זה, שאתה נהגת, אתה נהגת או לא נהגת? קודם כל, זה מה שאני אומר לך, עוד הפעם אני אחזור על זה. אם אני הייתי נוהג, לא הייתי אומר לך את זה שאני נוהג, נכון? אבל אם כבר בן אדם להאשים אותו, זה אני, לא אח שלי. זאת אומרת, אתה נהגת? לא, אבל יותר סביר להניח שזה הוא נהג. זה מה שאני אומר, יותר סביר להניח שזה אני. לפנות אליי, למה? עוד הפעם, אני אסביר גם למה. למה? באותו יום שנעצר המתחזה, אותו יום אני קיבלתי רישיון נהיגה. זאת אומרת שהיה לי עניין לברוח. למה? כי הבן אדם היא מלווה. אם כבר להצביע על בן אדם זה עליי, למה? כי המספר טלפון שנעשה ממנו שיחה באותו ערב, כי אחרי שהמתחזה ברח, לאחר 20 דקות מצאו אותו, או אחרי כמה דקות מצאו אותו, אז הם הביאו במשטרה שנגרם שיחת טלפון ממספרו 050-44-43-80, שהמספר הזה כבר לא קיים. למה? כי זה תיק שהתנהל לפני 5 שנים, ואותו בן אדם כבר החזיק מספר, זה היה מספר טלפון שלי. אז זאת אומרת שאם כבר להאשים מישהו, זה להאשים אותי. אז אתה נהג. אתה מודה שאתה נהגת. יכול להיות שהמתחזה... רגע, מורל, שנייה. יש פה ספק. אורל, אני רוצה להשמיע לך שיחה, קטע משיחה שלך, עם עורך הדין נחמי פיינבלט,
שמייצגת מורל, שיחה שבה אתה בעצם מודה שאתה נהגת ועשית טעות ברישום, בוא תשמע את הדברים. צהריים טובים, נחמי. זה מיום המעצר שעצרו אותי את אור, ובגלל שלא נתתי לו ינשוף ובדיקות שתן, אז הוא ביקש ממני שאני אחתום לו, וחתמתי בטעות החתימה שלי. הייתי ילד, הייתי טיפש, ולא שכחתי לחתום את החתימה של מור, וזאת החתימה שלי שאני חותם אותה בבנק. עכשיו הבנתי שעציתי טעות וחתמתי את השם א', שמור חתום בכלל מם. הוא ביקש ממני לחתום גם בדף השני, סירבתי לחתום כי הבנתי שעשיתי פדיחה. ולא רציתי להמשיך לחתום את החתימה של אור. זה די אומר שזה אתה. הפללת את עצמך. רגע, מי בשיחה בכלל? זו שיחה שלך, אוראל. קודם כל לא בטוח שזה אני, קודם כל לא בטוח שזה אני, שנייה, אני... רגע, על מי את מדברת עכשיו? הקטע שהשמעתי זה של אוראל. אוקיי, יכול להיות שזה אני, זה יכול להיות שלא, אז בואו נעשה דבר כזה, ככה המשטרה עובדת. מקמתים קצת רישום, זורקים אותו לפח, כי זה לא הוא, נכון? הנה, גם את אומרת את זה, וכל הסולם ששומעים, מבינים שזה לא הוא. אז קודם כל תזרקו אותה, תזרקו אותה, תזרקו אותה, אחרי שתגידו סליחה טעינו, בואו נתחיל דיון מחדש. כי ככה עובדת מדינת ישראל שיש בצדק. יפה, תודה רבה, ותחזירו לי את הכסף שלקחתם לי עד עכשיו. אוראל, אני יכולה להגיד לך מה אני חושבת? אוראל, אני יכולה להגיד לך מה אני חושבת? גם לך, אוראל? אני חושבת שאתם מחרטטים אותנו, אתם מתאמים פה עדויות, כי אתם יודעים שזה לא מורל, אתם חושדים, אתם יודעים שזה אוראל נהג, ואתם מנסים לסבן אותנו כדי שישחררו את מורל, ואוראל לא יוכלו להוכיח, כי אתה אומר זה לא אני. אוראל, אם אתה רוצה להציל את אח שלך מהרשעה של משהו שהוא לא עשה, בוא ותגיד, אני נהגתי, אני לוקח אחריות, אחרת אח שלך יספוג את העונש במקומך. אוראל, אני רוצה לשמוע אותך. קודם כל אני זכאי, קודם כל אני זכאי, הבנתי את המהלך הזאת, אני חושב שאת רוצה להצדיק אותי בסיפור, אבל אני הבנתי שאת הולכת מהלך הפוך לגמרי. קודם כל אני זכאי, בין אם הוא יגיד ובין אם הוא לא יגיד, ואת יכולה גם לרשום את זה, ולהראות אותי אחר כך לשיחה שאני אראה לך את הסיפוי שלי. הבנתם? כי זה מדינת חוק. זה לא מדינה שהשופט הולך לפי רגש. הבנתם? אתם לא לקחתם טופס הזדהות, לא עשיתם תת א', שזה דבר הכי שצריך לעשות. עם כל הטכנולוגיה שיש היום, יושב מולכם בן אדם, לא תקחו ממנו, אז היה רשום בפרוטוקול שהטביעת אצבע הייתה מקולקלת. אז מורל, אני רוצה להגיד לך שאני אותי... לא תקחו ממנו DNA, על מה אתם לוקחים אותי 6 שנים לדיונים? על מה אתם עושים... מורל, שכנעת אותי... על מה אתם עושים לי... שכנעת אותי... על מה אתם עושים לי הרשעה... שיש לי רישיונות של 70,000 שקל בזה, יש לי רישיונות על כל דבר כמעט שיכול להיות. על כל הרישיונות שלי כמעט אני איבדתי עכשיו. מורל, שכנעת אותי שיכול מאוד להיות שלא אתה נהגת. אני רוצה לשמוע עכשיו רק את אורל. אני אומר שזה לא אני. אז אני רוצה עכשיו, מורל, ברשותך, אני רוצה לשמוע... אני מוכן שיקרי אותי בשידור ותביא לי מכונת אמת. זה מה שאתה רוצה, ואם זה אני מוכן לשבת 10 שנים בתור. אוקיי, אז אני רוצה עכשיו ברשותך לשמוע רק את אוראל. אוראל, אח שלך זועק, זה לא אני. אתה רוצה לקחת אחריות ולהגיד, נכון, זה אני הנהג? לא, אני רוצה שמשטרת ישראל יעשו את העבודה שלה כמו שצריך. אם זה אני, אז שעון שבוא אליי. אם זה הוא, שעון שבוא אליו. אני רוצה דווקא שמי שעשה את זה ישלם על זה. וזה אתה? וזה אתה? אוראל, זה אתה? מורל, שנייה. חברים. יש בני דודים שדומים לי שאני רוצה שיחקרו אותם. יש לי עוד 2 ילדים שדומים לי שיחקרו אותם, שהמשטרה תעשה את העבודה שלהם. אוראל, זה אתה הנהג? כמו שאנחנו חושדים? מה זה? זה אתה הנהג? זה עבודה של המשטרה, לא עבודה שלך. ומה המשטרה תגלה כשהיא תחקור שזה אתה? אולי כן ואולי לא. מה שבטוח זה אולי. אבל שתעשה את העבודה שלה כמו שצריך, שלא ישבו כל היום עם קוס קפה ובשטויות ומפקים שם משחקים. דע לכם בן אדם. נתן לכם תעודת זהות בעל פה, לא לקחת ממנו תביעות אצבע, זה בושה, אם זה התיק של רצח, השם ישמור. אז יכול להיות, היה בן אדם, מסתובב חף מפשע, שהוא בכלל עשה דין חמור מאוד, גם זה דין חמור מאוד, לבוא ולהתחזות לבן אדם ולהגיד שם של מישהו אחר, זה חבל. אתה מבין שזה בדיחה, מה שאתה אומר, כי זה בעצם, אתה, כל מה שאתה צריך לעשות זה לבוא ולקחת אחריות ולהגיד, זה אני. אבל קודם כל זה לא אני, זה עבודה של משטרת ישראל הוכיח שזה אני. תגידו, התחלפתם בעבר בחיים? התחזתם אחד לשני בכל מיני סיטואציות? היו מקרים כאלה? אולי שהיינו ילדים. מה? אבל לא אבל שהיינו... מוגן פלילי. כן. הייתי נותן את הילידה שלי, אני נותן את הילידה שלו. לא יותר מזה. לא מעבר. הם היו גם רוצות את זה, לא יותר מזה.
אנחנו דומים שתי טיפות מים, אז ככה שאי אפשר לשים להם. וככה שעדות של שוטר, שמרכזי בתיק, טוען שהוא מכיר את שנינו, לא יכול לבוא ולהגיד שהוא מזהה אותם, שאימא שלי מסתכלת עליי, לא יודעת אם אני אור או מור, שאני נכנס הביתה. טוב, מורל ואורל, אני... אז אם אתה שוטר מושתן שיבוא יגיד לי דבר אני רק מאחלת לכם שהנהג האמיתי מביניכם יבוא ויקח אחריות. אמן, אמן, שיקבל את מלוא חומרת הדין, מגיע לו. מי אמר את זה? תאמיני לי שאני אתפוס אותו, הוא ישלם את כל ההוצאות ואת כל הכסף ששילמתי. תגידו, איך הקשר שלכם בעקבות הסיפור הזה, ביניכם? נשאר אותו דבר. שהוא? שזה אומר? אנחנו מאוד מאוד קרובים, ואף פעם לא נפרד אחד מהשני. מורל, אתה רוצה לומר משהו לאורל? שאני אוהב אותו, שזה אף שלי. מה אתה מצפה ממנו בסיפור הזה? האמת, אני אגיד לך, שהוא גם חיפש את מי שהיה שם באותו יום, הוא ניסה למצוא, אני לא יודע אם זה הוא או לא הוא, לפי מה שהוא אומר לי, הוא אומר לי שזה לא הוא, ואין לי דרך לגלות את זה, אני מאמין לו, כי זה אף שלי ואני אוהב אותו. אני חושבת שהסיפור הרבה יותר פשוט. אני חושבת שהסיפור יכול להיות הרבה יותר פשוט ממה שאתם מציגים אותו. אורל, אתה יודע מה אתה צריך לעשות, ולגמור עם הסיפור הזה, ולהסיר את האבן מעל הלב שלך, שאח שלך משלם כנראה במקומך. את מכירה אותי טלפונית, את לא מכירה אותי ברמה האישית. את אומרת לי, תלך תתבדה שאתה, אולי זה לא אני באמת. מה קורה איתך? יש לנו הקלטה שלך שאתה מודה בפני עורך דין שזה אתה. את באה ומפילה עליי משהו, אולי זה בכלל ערו את זה שזה יראה ככה, שזה יישמע ככה. אני לא זוכר את עצמי אומרת המילים האלה. אני אומרת שההקלטה אומרת די הרבה. אוקיי, אז הקלטה, תעביר את ההקלטה למשטרה, זה לא המקום שלך להוכיח מי נהג ומי לא נהג. את צריכה לעזור, להבין, שמי שעשה את זה שישלם על זה, לא לבוא בטלפונית להרשיע אותי, על לא עבל בכפי. אז מה אתה מתכוון לעשות כדי שאח שלך, כמו שאתה אומר, לא יושב וישלם מחיר סתם על משהו שהוא לא עשה? אז אני מקווה שמשטרת ישראל והשופטים במשטרת ישראל, שזו מדינה של צדק, יעשו את העבודה שלהם כמו שצריך כדי קודם כל לזכות את האח שלי מהמקרה הזה, ודבר שני, להוכיח מי באמת עשה את זה. אוקיי. אורל ומורל, אני מאחלת לכם שבאמת האמת תצא לאור. וכמה שיותר מהר, וזה תלוי בכם, אני חושבת. תודה לך. תודה. תודה. עורך הדין פיינבלט, שמעת את הדברים. יש שם מתחת להאשמות ההדדיות, קבלת האחריות, כל אחד רואה את זה אחרת. גם יחסים מורכבים, בין אחים תאומים זהים. איך היה לך לייצג את התיק הזה? מבחינה אישית. קודם כל, היו גם התלבטויות מסוימות. אני יכול להגיד לך שעורך דין שעובד אצלי כשכיר במשרד, עורך דין ותיק מאוד, אמר לי, נחמי, אל תיקח את התיק. ברגע שמעורבים אחים תאומים, זה מקור לבעיות. ויש דברים בגו. זאת אומרת, מרגישים את הלבה הזאת ביניהם מתחת מבעבעת. אבל אני אומר לך שהדבר שהכי גבר על הכל אצלי זה העיוות דין הקיצוני, שאני בעצם פעם ראשונה אחרי 20 שנה במקצוע ממש רואה את זה לנגד עיניי. אני, שאת שואלת אותי, אני בטוח ב-100% שאור נהג, אורל. בטוח ב-100%. יש לי את כל הראיות, יש לי את כל הגיבויים לכך, פוזיטיבית. אבל אנחנו במשפט פלילי לא צריכים להוכיח שמישהו אחר עשה את העבירה, אנחנו צריכים רק להראות ספק סביר. ופה כאילו המגדל הקלפים הזה התמוטט לי בבת אחת על כך שהאדם חף מפשע מורשע, זה דבר נוראי, זה קטם על המערכת. אתה תייצג שוב תאומים זהים? תאומים בכלל? קודם כל, זה תיקים מאוד מאוד נדירים, אז אני לא יודע אם יהיה לי את המזל שיבוא לי תיק כזה עוד פעם, זה תיק מאוד מאוד נדיר, אבל זו שאלה, עוד לא נגמר התיק הזה, אז אני לא יודע מה היו ההשלכות. ואני מעריך שיהיה זיכוי. ומה יהיו ההשלכות גם ביחסים ביניהם? בדיוק, בדיוק. נכון, היחסים לא בהכרח יישארו כמו שהם עכשיו ככה. אני גם הרגשתי שיש שם ככה זהירות יתר ומתח ביניהם. נזהרים לא לדרוך על האצבעות אחד של השני, כנראה שאחד על השני גם יש כל אחד שלדים בארון שאחד על השני יודע. זאת אומרת, יש מאזן אימה, אתה אומר. בדיוק, בדיוק. בין אחים תאומים, ובטח אחים תאומים שהם היו בשטח, מה שנקרא. אז יש ביניהם מאזן אימה, אז הם מאוד נזהרים, כל אחד על כבודו של האחר, אם שמת לב בשיחה ביניהם. כן, אי אפשר לפספס את זה. טוב, אז עורך הדין נחמי פיינבלט, זה חתיכת סיפור, אחד הסיפורים האזויים שאני שמעתי, חייבת לומר, ואנחנו, אני לפחות מחכה לעדכון, לשמוע האם יהיה כאן זיכוי, או שמורה להיכנס ויקבל את כל העונשים שהוא קיבל בכל זאת, למרות הערעור ולמרות ש
יש כאן ספק, הרבה יותר מספק. חייב להיות פה זיכוי, כי אם לא יהיה פה זיכוי, זה ממש קטם על מערכת המשפט. עורך דין נחמי פיינבלט, תודה רבה לך. תודה לך. ותודה לכם שהייתם איתנו, אני הפליליסטית, עדי מאירי בפודקאסט מבית עוד יותר. אתם מוזמנים לשמוע את שאר הפרקים של הפליליסטית, כל אחד יותר מרתק מהשני, אני חושבת. גם בספוטיפיי, גם באפל פודקאסט, גוגל פודקאסט, עוד יותר, ועכשיו גם ביוטיוב, אנחנו גם שם. וכמובן, אני מזמינה אתכם לעשות סאבסקרייב בכל הפלטפורמות ולעקוב גם אחריי, עדי מאירי, וגם אחרי עוד יותר, באינסטגרם ובפייסבוק. אנחנו ניפגש בפרק הבא. ביי ביי. עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל בחסות בנק הפועלים. מהיום פותחים חשבון בבנק הפועלים תוך כשבע דקות ישירות מהנייד. פועלים איתכם בכל החלטה, בכפוף לתנאי הבנק ואישורו ולתנאי השימוש באפליקציה, מותנה בבקרת הבנק לפתיחת החשבון.